number 187. בליל שני של פסח, אחר תפילת ערבית, מתחילים לספור העומר. מה זה הספירה? למה צריך לספור עומר? אנחנו צריכים, אומר הרמב״ם, מה זה הספירה? להרגיש כמה זה חשוב. אדם שיש לו דבר חשוב, אז הוא סופר את הימים. בינו לבין הדבר הזה. לפני הבר מצווה, אדם סופר את הימים, לפני החתונה שלו סופר את הימים. גם אולי לפני שידעתם שאתם באים לארץ, את אותם הימים, ספרתם כבר, מתי יגיע היום. אמנם, יש כאן דבר לא רגיל. אם סופרים, בדרך כלל איך אדם סופר? עוד חודש אני נוסע, עוד שבועיים אני נוסע, עוד שבוע אני נוסע, או! עוד יום אני כבר נוסע לארץ ישראל, נכון? כך, איך ספרתם? אתם זוכרים איך ספרתם? הטבע של הפסיכולוגיה של בן אדם, איך הוא סופר? הוא סופר יום אחד, שתיים, שלוש, הוא סופר לא, חודש, שבוע, שבועיים, שבוע, יום, איך אדם סופר תמיד? כך, אחד חודש ואחר כך. שבוע, שבוע. אז למה בספרת אומר הפוך? זה שואל החינוך. הרב קוטלר אומר פירוש יפה. הברם קוטלר אומר פירוש מאוד יפה. אומר ככה, אם אומרים לבן אדם שעוד 50 יום תקבל בניין של 50 קומות, אז איך הוא סופר? 50, 49, 48. אבל אם אומרים, בוא ותבנה לך בניין של 50 קומות, וכל יום יהיה לך קומה חדשה. אז איך הוא סופר? אחד, שניים, שלוש. זאת אומרת, זה לא סתם אני סופר להגיע לשבועות, אלא אני סופר איך אני צריך להיות מוכן לבנות את עצמי להיות שבועות. כמו שאני בונה בית, 50 קומות, ככה הרב קוטלר מסביר את זה, וזה פירוש מאוד נכון, מאוד יפה. זה לא ספירה נורמלית. הספירה הנורמלית היא להפך. 50, 49, 48 וככה צריך להיות. זה ספירה נורמלית אם אני מחכה למה שאני אקבל. אבל אם אני מדבר מה שאני עושה ואני צריך לעשות, אז אני סופר, ברוך השם, היום בניתי קומה אחת, וכבר קומה שנייה בניתי, קומה שלישית בניתי, ככה סופרים. אז זה בא ללמד אותנו עד כמה בן אדם צריך לבנות את עצמו לקראת מתן תורה. המערך גם מוסיף ואומר, למה זה 49 יום? יש לנו במסכת אבות 48 דברים שצריך בשביל לקנות את הקנייני תורה. בדרך ארץ קדמה לתורה, יש עוד דבר, בדרך ארץ קדמה לתורה, זה 49 ימי דברים, אז ככה זה כל יום קומה חדשה בונים. אז לא סתם סופרים, אלא מדגישים ואומרים לעצמנו, אתה מתקדם לקראת מתן תורה, תבדוק כמה קומות בנית. אתה צריך לבדוק כמה קומות כבר בנית, לכן אנחנו זוכרים אחד, שניים, שלוש, לראות כמה קומות רוחניים בנינו כדי לקבל את התורה. אז זה הספירה. מתחילים לספור עומר, וכמו שאמרתי גם עומר. מה זה עומר? עומר זה הפרנסה גם כן. אדם צריך גם לדאוג לפרנסה שלו. אוכל. אמנם עומר זה רק תבואה, אבל זה מסמן שאדם צריך את הפרנסה. למה? אם אין קמח, אין תורה. מכירים את המשנה, אם אין קמח, אין תורה. אמנם, גם, אם אין תורה, אין קמח. אבל גם צריך, גם קמח ותורה צריך. הולך יחד. עכשיו, אם שכח לספור בתחילת הלילה, לכן בלילה הראשון משתדלים להתפלל מעריב מוקדם. בזמן הראשון שאפשר להתפלל מעריב, ביום הראשון של ספירת העומר, משתדלים לספור מוקדם מיד של הזמן של מעריב. מתפללים מעריב עם המניין הראשון כבר של מעריב, כדי שזה יהיה התחלה. אם לא הספיק בהתחלה, כל הלילה סופר. בתחילת הלילה הולך וסופר כל הלילה. הוא מצווה על כל אחד לספור. זה לא ספירה של הקהל בלבד, לא רק החזן סופר. אלא מצווה על כל אחד לספור לעצמו, וצריך לספור מאומת.
יש מצווה לכבד את העניין הזה, לעמוד. צריך גם להבין מה זה עמידה דווקא. יצא בדיעבד אם קרה עם שפה בישיבה, אבל מה זה העניין של עמידה? למה מעומד? אמנם יש לנו רמז בפסוק, כתוב מייחד חמש בקמה, אל תקרי בקמה אלא בקומה, שעומד, כשאדם עומד. אני חושב שזה בא להדגיש לנו כמה זה חשוב, לעמוד ותכבד את העניין הזה של הספירה, כדי שנדע שהספירה, אתה אומר, זה דבר חשוב. אחרת אני לא מבין למה אנחנו חייבים לעשות את זה דווקא בעמידה, מדוע לא טוב בישיבה. אם אני עומד לקראת הדבר הזה, כמו שגם כן יש כאלה, זה לא פשוט שבהלכה שזה בסדר, אבל יש כאלה כשקוראים עשרת הדברות בחזן, הקובל קורא עשרת הדברות, יש הרבה אנשים שעומדים באותו זמן. או בורחו, אומרים בורחו, אז עומדים. זאת אומרת, עמידה מראה על חשיבות העניין. הוא מברך תחילה, וגם מברכים קודם. וסופר. איך סופרים? סופרים ימים וגם שבועות. אם נהיה שאחרי שבוע, אנחנו סופרים כבר שבוע. אם אני יושב ואני מברך, אני מקיים או לא מקיים? מקיים, אבל מקיים בצורה לא טובה. זה מקיים, אבל לא טוב. לא צריך לעשות עוד פעם, אבל זה לא ככה עושים. זה לא בסדר, צריך לעשות אחרת. כיצד? ביום הראשון אומר היום יום אחד בעומר, יש כאן סוגריים, ויש מי שאומר לעומר. אין הבדל. עכשיו השאלה, מה ההבדל בעומר ולעומר? הספרדים אומרים לעומר. האשכנזים אומרים, חלק מהאשכנזים אומרים בעומר. לג, איך אתם אומרים לג בעומר? איך אתם אומרים? עומר. החג של לג בעומר, איך אתם קוראים לזה? לג? לעומר או לג בעומר? לג. היום של רב שמעון בר יוחאי, איך אתם קוראים לזה? ישראל, איך אתה קורא לזה? לג לעומר או לג בעומר? לג בעומר. לג בעומר. אבל בעומר או לעומר, איך אתה אומר? בעומר. כן, זה לא זה פלא. היה צריך להגיד לג לעומר. מה שעשו. מה אנחנו עושים? מה אנחנו אומרים? לג בעומר ולא לג לעומר. זו השאלה שלי, למה דווקא בל"ג בעומר? כולם אומרים ל"ג בעומר ולא ל"ג לעומר. יש לי שתי סיבות, אולי סיבה אחת טיפשית קצת. כי אם אתה אומר ל"ג לעומר, זה כאילו חלילה נשמע לעג, לפיג. בעברית ל"ג ולעג זה קרוב מאוד, too close. אז אם אתה אומר ל"ג בעומר, אז אתם מבינים כולם שזה בעומר. אבל אם אתה אומר לג לעומר, אז חלילה אפשר לפרש את זה פירוש נורא לא יפה. כאילו, laughing for the עומר, for the עומר. לג, דואג, embarrassed, דואג לזה. אז אולי בגלל זה, לג בעומר ולא לג לעומר. אולי, זה מה שאני חושב. לעג. לעג is laughing for something, to make embarrassed. It's nothing. Laughing. לג זה laughing from something, make this be embarrassed. אז לג לעומר זה מסוכן, because the hearing, not nice. So what do you say? לג בעומר, then you are sure that means the number. If you say לג בעומר, it's more direct. לג בעומר? לג בעומר is better. What's it? בעברית, because you don't know the language. But this is are different. If you say לג בעומר, it's clear that you're counting. Okay. If you say לג לעומר, it's here very close. לג לעומר. לעג. Very close to the word לעג. לג בעומר, לעג. לעג. אתה צריך להכיר את השפה.
אם אתה לא מבין את השפה, אז אתה לא מבין, זה ניואנס, זה ניואנס. אבל אני חושב שזו סיבה מעניינת. אבל זה כתוב, זה אותו דבר? The meaning זה אותו דבר. אבל אם אתה אומר לג לעומר, זה מסוכן. זה כאילו לעג לעומר, חלילה. זה נשמע לא יפה. אבל אם אתה אומר לג בעומר, כולם יודעים שאתה ספר, אז זה ספירה. לכן אני חושב שבגלל זה כולם אומרים לג בעומר ולא לג לעומר. ככה אני חושב. זה סיבה טיפשית קצת. אבל יכול להיות סיבה יותר רוחנית, אמיתית. תקף אני אגיד לכם עוד סיבה. זו סיבה ראשונה שאני חושב. למה אנחנו אומרים לג בעומר ולא לג לעומר? אף על פי שרוב הפוסקים אומרים לעומר, אחד יום יורד לעומר, שניים לעומר, שלוש לעומר. תמיד לעומר. בלג בעומר לא. לג בעומר ולא לג לעומר. אני חושב שזה פירוש מה שאמרתי יכול להיות אמת. זה נראה לי לא כל כך פשוט מה שאני אומר לכם. כי זה רעיון שלי. אבל אני חושב שבכל זאת זה יכול להיות אמת. פשוט עניין טכני. לא מפחדים שזה יישמע לא יפה. אז אנחנו לקחנו מילים ברור, clear, clear word, שזה יהיה ברור. לג בעומר זה clear, לג בעומר זה לא clear, זה לא ברור. נשמע לא טוב. עוד סיבה שנייה. מדוע אני גם כן, יש לי עוד הסבר, למה יש הבדל בין לעומר לבין בעומר? יש מחלוקת, היום, אין לנו בית המקדש. ספירת העומר זה דאורייתא דרבנן. כל פוסקים אומרים שיש דאורייתא, הרבה פוסקים. הרבה פוסקים אומרים דרבנן, אז אני אומר גם. אם אני אומר לג לעומר, זה דרבנן. כי העיקר הוא קורבן, אין קורבן, אז זה לעומר. אבל אם אני אומר שזה רק דרך לספור בשביל שבועות, כמו שהרמב״ם אומר שזה הכנה לשבועות, ורמב״ם באמת אומר זה דאורייתא, הוא אומר שכל הספירה היא הכנה לשבועות, אז גם היום יש שבועות. אם אני אומר שזה בגלל הקורבן, אז אני אומר לעומר. אם אני אומר בגלל ההכנה לשבועות, אז זה לא עומר, זה רק, כי העומר זה רק דרך איך לספור. אבל לא בגלל העומר העיקר, אלא מתן תורה זה העיקר. אז שבועות, אם זה הכנה לשבועות, זה בעומר. אז אני אומר ככה, בלג בעומר, אנחנו רוצים להזכיר לעצמנו, שזה כאילו כמתן תורה של הקבלה. אתם יודעים למה אנחנו שמחים בלג בעומר? כי יוצא שם שום בר חי, שום בר חי יוריד משמיים את סודות התורה וגילה אותם. אז מתאים אולי להדגיש את הסדר של בעומר, ולא רק לעומר, אלא את הבעומר. כי רב שום בר חי קיבל רשות משמיים, זה סיקרט או זה תורה, זה מיסטיקה, על התורה, to teach the world. עד אז, was only him. כל התורה, סוד, זה נקרא סוד, him, secret, או him, כל. הבשוב ביוחאי קיבל את הרשות לגלות את הסודות התורה, לכן גם אנחנו עושים את ה-fire, את ה-big light, כי זה כאילו גילה את הסודות של התורה. אז אולי בגלל זה גם בעומר, זה פירוש שני שאני חושב, למה בעומר ולא לעומר. למה בלג בעומר אנחנו אומרים בעומר ולא לעומר. זה תלוי איך אנחנו מפרשים את המילים. לעומר זה הקורבן, לעומר זה דרבנן היום. אם אני אומר בעומר, זה הכוונה זה הכנה לשבועות. הכנה לשבועות, גם היום יש שבועות. אף על פי שאין לנו קורבן, אבל יש לנו את ההכנה למתן תורה. סופר הימים והשבועות, כן, אז אמרנו בעומר, עד שמגיע לזין ימים, ואז יאמר היום שבעה ימים שם שבוע אחד בעומר, וביום השמיני יאמר היום שמונה ימים שם שבוע אחד ויום אחד בעומר. וכן עד שהגיע ל-14 יאמר היום 14 ימים שם שני שבועות בעומר, ועל דרך זה מונה והולך עד מ"ט יום. כך סופרים, עד מ"ט יום. עכשיו, הספירה צריכה להיות בלילה. מה קורה אם אדם לא ספר בלילה? אנחנו נצטרך לדבר בהמשך. אם אדם ספר לפני הזמן, זה לא טוב. אם טעו
ויום המעונן נביחו על ספירת העומר, חשבו שכבר לילה. בגלל שהיה חושך של העננים, הם בירחו על קודם. חוזרים לספור כשתחשך, צריך לספור עוד הפעם בלילה. ופה השאלה, אם צריך לברך עוד הפעם או לא. הוא כבר ספר, אתם, אני לא יודע, במקסיקו אתם מתפללים תמיד בלילה, מרי, או בקיץ? לא, בלילה. רק בלילה? לא, לא, לא כמו פה בארץ הספרדים. לא, אבל לא כמו הספרדים. באמריקה גם כן מתפללים מוקדם, בקיץ. מוקדם, אבל במקיקו לא. לא. אז זה אומר שאומר, אם טעות, התפללו מעריב ביום, ועשו ספירת העומר ביום, כמו שמתפללים מעריב מוקדם, צריך לספור עוד הפעם. זה לא טוב. צריך לספור עם ברכה, עוד הפעם. כן. הברכה בחינם היה. שברכה לבטלה, לא? נכון. באמת עצוב. והמדקדקים אינם סופרים עד צאת הכוכבים וכן ראוי לעשות, ולא בבין השמשות. המדקדקים מחכים ללילה, ולא בין השמשות. בין השמשות, אם זה דרבנן, אז אפשר לברר גם בבין השמשות, אבל אנחנו אומרים, היות ויש הרבה פוסקים שזורים שזה מהתורה, אז צריך לחכות לצאת הכוכבים. אומר המשנה ברורה, יש כאלה שסוברים שמברר בין השמשות יצא, אבל נראה במפקפק בזה, הוא מצדד, ומה זה קשה לספור עוד הפעם בלי ברכה? כך צריך לעשות לדעתי. זה לא טרחה מיוחדת להגיד עוד הפעם את הספירה, לספור עוד הפעם. עכשיו נראה מה עושים. פה, מה שאמרנו קודם, אבל פה בסעיף ג' הוא לא בדיוק אומר כמו שאמרנו אנחנו. לדעתי כך צריך לעשות, אבל תראו את מה שהשולחן ערוך אומר. סעיף ג' המתפלל עם הציבור מבעוד יום מונה עמהם בלא ברכה. אם יזכור בלילה יברר ויספור, יעשה תנאי. זאת אומרת, עושה תנאי בעצמו ואומר לעצמו, אם אני לא אזכור שזה יהיה ספירה, כי יש כנראה מי שסובר שזה ספירה שמועילה. המשנה, אביר הלכה כאן מביא, שפלג המנחה, יש מקומות שנהגו להקל בזה, שהתפללו מעריב קודם, אז הם ספרו במעריב גם לפני הלילה. אבל זה מה שכותב פה, מתפלל בציבור מבעוד יום, מונה עמהם בלא ברכה, ומספור בלילה יברר ויספור. אפילו ענה אמן על ברכת הקהל, אם היה דעתו שלא לצאת, יעזור ויברך ויספור בלילה. אי אפשר לעשות בן אדם אם הוא לא רוצה לצאת במה שהוא שומע. אם אדם שומע, וזה קצת יש אומרים בעיה, כשאתה שומע את החזן שהוא סופר, ראוי לך לחשוב, אני לא רוצה לצאת. אם אדם לא חשב ככה, יש מי שאומר, זה שולחן ערוך בלטני אומר, שאם שמעת את הספירה של החזן, אז כאילו יצאת ידי חובה. אז יש לך בעיה עם הברכה. אבל אנחנו אומרים, זה מין עומדן דעת. אנחנו בטוחים שאדם רוצה מאוד מעט לברך, אז כאילו אמר מפורש שאני לא רוצה לצאת ידי חובה של החזן. מה שהחזן סופר זה לא מעניין אותי בתור מצווה, אלא רק בתור לדעת איזה יום היום, איזה ספירה שצריכה להיות היום. אז אפילו אם לא התכוון במפורש שלא לצאת, אז המשנה ברורה אומר שלא לצאת, ודווקא מתכוון שלא לצאת, אבל בסתם מייצרה למען דבר מצוות אין צריכות כוונה. זה המשנה ברורה כאן אומר, לכן אני אומר, אפשר להיים ברכה שצריך להזכיר שם שמיים, צריך לחוש להרדעה ולכוון לא לצאת. יש מי שאומר שכיוון שזה רק דרבנן יצא ידי חובה, כשאני שומע את הברכה וגם
או אפילו רק את הספירה, יש מי שאומר שיוצאים ידי שומע כעונה. אם אדם עוד לא ספר, מישהו שואל אותו כמה ימים היום לעומר, אומר הסיב ד', מי ששואל אותו חברו בין השמשות, כמה ימי הספירה בזה הלילה, מה הוא יענה לו? יאמר לו, אתמול היה כך וכך. שאם יאמר לו היום כך וכך, אם יגיד לו היום כך וכך, אינו יכול לחזור ולמנות בברכה. למה? אף עוד שלא התכוון לצאת מדי רבנן, יוצא בלי כוונה. למנות בברכה, לא יכול לחזור לברך. אבל קודם בין השמשות, כיוון שזה לא זמן ספירה, אין בזה כך כלום. זה חשוב ביום של ערב ל"ג בעומר, לא להגיד היום ל"ג בעומר. כי אם יגיד היום ל"ג בעומר, הוא כבר נכנס לשאלה אם הוא יכול לברך אחר כך בספירה של בית הכנסת. וכשיגיע הזמן, אסורים לאכול עד שיספור. יש לנו בעיה חשובה מאוד בישיבה. אתם יודעים, בקיץ בישיבה אוכלים לפני מערים. אסור לאכול לפני ספירת העומר. למה אוכלים לפני מערים? היה טוב אם היו מעמידים שומר, אחד הבחורים שיאכל קודם, והוא ישמור אותו. To watch the boys who call them to pray Myrim. If you have a watchman, he watch you, so you will pray. זה אסור? אסור לאכול לפני ספירת העומר. If it's not, it's still there. אסור לאכול בלי שומר, זה בעיה. עד שיספור, אפילו התחיל לאכול, פוסק וסופר, מי אם התחיל לאכול קודם שהגיע הזמן, אין צריך להפסיק, אלא גומר אכילתו וסופר אחר כך. ואמר כי ספירה בבעל הזה, בכל זאת יש יוזמים שדורייתא, לכן צריך. אסור לב. עוסק וסופר. תראה לכל, המחבר אומר פוסק וסופר. אבל, תראה לכל פוסק וסופר, כי זה דורייתא, צריך להפסיק. אם התחיל באיסור, צריך להפסיק ולספור. התחיל ביתר, לא צריך. ידידן דנקטין אומר המשנה ברורה ספירה בזמן זה דרבנן, לא פסק אפילו מתחיל באיסור. יש מי שאחרונים כתוב למה הרמ"ו חשש שזה כמו דאורייתא, משום שהוא דבר שאין בו תורה כלל, להפסיק ולספור. אז זה לא רק בזמן שהגיע הזמן של מאירי, ובחצי שעה קודם כבר אסור. אז זהו, ונראה לי, אומר הבעל היטב, מקום שקוראים, כאן הרי יש צלצול במאירים, מקום שנגעו שהשמש קורא לספור, אין להחמיר קודם זמנו. כי יש כאן צלצול, אז אבל בתור זמנו, כשהגיע זמנו זה בעיה. על מה אנחנו סומכים פה בישיבות? בישיבות גם בפונו שהיה ככה. אכלנו לפני מאירים. היה בעיה גדולה, אין מותר.